מסודר עם השכנים שלי. קודם כל הלכתי לשתות אספרסו אצל יוסי, והוא סיפר לי שענת אשתו יש לה יום הולדת. טסתי מיד למשתלה בקדמת צורן, היא הייתה סגורה, הבעלים היה בחוץ. אמרתי לו, תעשה לי טובה, מיד תפתח, בדקה אני קונה והולך, תן לי הציץ. אז הוא אמר בסדר, ועשיתי לו ביקורת לקוח סמוי, צילמתי את כל התמונות, קיבל כמובן 10, בין היתר בגלל זה שהוא פתח לי את העסק לבקשתי. קניתי הציץ שהוא רב שנתי, מיד כתבתי שם פתק לענת, מזל טוב מאחיך דודו, אין לה אח דודו. אז בסדר, חזרתי, שמתי לה את הציץ על השולחן, היא הגיעה, ואז אמרתי לה, אל תשאלי מה קרה, יוסי ניסה לעשות לך אוכל, שרף את הכל, ותראי מה יש לך על השולחן. אז היא כבר תפסה את ראשה, אבל הכל בסדר. ועכשיו אני אצל השכנים שלי, שהם שוכרים אצל יוסי, ירין ורעות, והבן של התינוק שלהם ריי, ופינצ'י כבר מתחיל להתרגל לנוכחותו של חתול שנמצא בבית, והזמינו אותי לארוחת הערב, זאת אומרת הזמנתי את עצמי לארוחת הערב, שהיא שקשוקה, והטחינה הכי טובה בעולם לדברי ירין, והוא מפחד שאני איתה ממנה, כי אז אני כל הזמן הוא אומר שאני אעשה לו סרנדות ליד החלום. אז זהו, יאללה, ברגע.